שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב. מן הסתם אתם צופים בנו באמצעות היוטיוב או האתר שלנו או רשתות שונות ומשונות. אתם מוזמנים בזאת להצטרף אלינו ולהיות מנויים אצלנו, ואנחנו נודה לכם על כך. זהו זה. גם אתה אורחנו, גדעון בר-אור. בר-און. בר-און. כן. אתה מוזמן גם להצטרף אלינו ותהיה חבר. אני מנוי שלכם כבר. אתם רואים. מאז הקמתכם אני מנוי שלכם. נאמן. האמת היא נכון, אתה אמרת לי את זה עוד בשיחתנו, תרם האולפן פה בפעם ראשונה. יפה. אבל גבירותיי ורבותיי, לפני כל דבר אחר, אני מזמין אתכם לצפות בפרסומת קטנטנה. רבע דקה וזהו. גם אתה, צפנה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אמר אלוף משנה במיל גדעון בר-און, טוב, רגע, צריך להתפרנס, אני מספר לכם מה הוא אמר כשהוא ראה את הפרסומת הזו, זהו זה. אתם צריכים, כן. אנחנו, ברור, אתה יש לך פרנסות אחרות טובות מאוד, ואני שמח מאוד שאתה פה. אתה לשעבר מפקד יחידות... יחידת החילוץ. חילוץ והצלה בצהל. של פיקוד העורף, שזה היחידה המיוחדת, הסיירת מטכ"ל של פיקוד העורף. יפה מאוד. אתה מומחה לענייני העורף, ולשם העורף חזרנו והתכנסנו כאן, ואני חושב שלענייני העורף עוד נשוב ונתכנס. אני מקווה שכמה שיותר. אתה יודע למה? כי כשתפרוץ מלחמה, מן הסתם לא נוכל להתכנס בעניין הזה. נכון. טוב. שמע, דומני שאתמול המפכ"ל שלנו, אי אפשר להגיד לא שלנו, אני לא בחרתי בו, אבל גם לא שאלו אותי. מפכ"ל משטרת ישראל הודיע שמשטרת ישראל לא תוכל לתת מענה בעת המלחמה כשהיא תהיה רב זירתי. במילים אחרות, המפכ"ל הסיר מעל עצמו אחריות לוועדת החקירה לדעתי, ובעצם הודיע שהמשטרה אימפוטנטית, היא לא תעזור לנו בעת המלחמה הרב זירתית, ועכשיו אתה גדעון. תראה, קודם כל ההודעה שלו היא דרמטית, ואני אסביר גם למה. והיא לא עשתה רעש מספיק. לא, ממש לא, אנשים, אתה יודע מה, אני אגיד לך, סליחה שאני אומר, יושב כאן האלוף יצחק בריק, הוא יושב מולך, הוא יושב מול עשרות כלי תקשורת, הוא מזהיר והוא מתריע על הנושא, על הנושא של, והאלוף בריק, בוא, הוא גם מבוגר ממני באיזה 15 שנה, הוא רב, יש לו המון המון ניסיון. גיבור ישראל. גיבור ישראל, איש מדהים, באמת, אתה מכיר אותו, הצופים מכירים אותו. שמע, הנושא של העורף הוא בוער בנו. עכשיו, אני רוצה רק להסביר את במדרג, איפה נמצאת המשטרה בהגנה על העורף או בסיוע בעורף. המשטרה היא מספר אחד. מספר אחד. למה? אני אסביר לך איך בנוי. כוחות ההצלה, ביטחון, מים, אוכל, תרופות. תשמע, כל אירוע, כל אירוע ביטחוני שקורה היום, כל אירוע שקורה, אירוע, לא משנה איזה הוא, הוא באחריות המשטרה. בראש ובראשונה, המפקד במקום הוא המשטרה. אלא אם כן, הוכרז מצב מיוחד בעורף. והיה והוכרז מצב מיוחד בעורף. אז אתם המפקדים. אז פיקוד העורף נכנס לתמונה, סיפור אחר לגמרי, בסדר? אבל המשטרה, השוטר הוא מכיר הרבה יותר טוב, הוא יודע, אין דבר יותר טוב משוטר, בסדר? משוטר טוב, לא, אנחנו לא מדברים על שוטר הרע, שוטר הרע שלא נתקל בו. בקיצור, אז לכן המשטרה זה לב הפעילות בנושא של מלחמה רב סירתית, זה המשטרה. אני רוצה לתת עוד נדבך אחד של מה שקרה אחרי מלחמת לבנון השנייה. לפני כן? כן. לפני שתובר למלחמת לבנון, כן. השנייה לא, הזכורה לכולנו. כן, אנחנו היינו שנינו, השתתפנו שם, אתה היית בנהריה, נדמה לי. כל הגליל. כן, גם אני והיחידה שלי היינו שם. כן. אני רוצה להבין, אני רוצה להבין את המשפט שאני אמרתי. כן. בסדר? תסביר לי מה אמרתי כשאני אמרתי שזה מאוד דרמטי ומשקט, לא ראיתי שעשו מזה רעש גדול. הפייד אאוט הזה של האדון המפכ"ל, אני לא אחראי לכלום. לא, הוא לא אמר, הוא אמר. אבל זה מה שהוא אמר. הוא אמר שאם יש היום מלחמה רב זרועית, רב זירתית, כלום. אני המשטרה שום דבר. נו מה? המשמעות היא שהוא בעצם לא יוכל לתת כיסוי באחת מהזירות, בעיקר העורף הוא הרי בנוי ממלא זירות, כל המדינה, כולל יהודה ושומרון. ברור. יש משטרה ביהודה ושומרון, מג"ב וכן הלאה וכן הלאה. והמשמעות היא שהוא בעצם, הוא לא הסיר אחריות, הוא הודיע שהוא לא יכול, ויש לזה משמעות, תשמעו,
צופה חי, ישמעו צופה חי יקרים, ואנחנו לא רוצים, הערוץ הזה הוא לא ערוץ תבעלה, מה שנקרא. הערוץ הזה הוא ערוץ ענייני, שלוקח סוגיות ומתעמק בהן. בסדר? אז אם אנחנו נתעמק בסוגיה הזאת, אני אומר, תשמע, מעל כל הדבר הזה יש ארגון שנקרא רחל במשרד הביטחון, רשות חירום לאומית, שהיא אחראית לנתב את הכל. זה לא רק המשטרה ופיקוד העורף. מה קורה עם בתי החולים, שייך למשרד הבריאות, נכון? מה קורה עם בתי הספר, שייך למשרד החינוך? מבחין. מה קורה עם הרווחה, שייך למשרד הרווחה? וכן הלאה וכן הלאה. מי מתכלל את כל זה, רחל? רחל. רחל. אבל לא סרסו קצת? לא, לא, לא. היא הוקמה מיד אחרי לבנון השנייה. היא הייתה בשיא הפריחתה, אחרי כן היא ירדה. עכשיו יש... כן? בשורה חשובה. כן, כן, מאוד חשוב. הם תרגלו בתרגיל הזה, תורגלה גם רחל. איזה תרגיל? התרגיל שהיה, התרגיל השבוע, השבועיים היה תרגיל צהלי, שתרגל את כל הגורמים, כולל את הממשלה ואת ראש הממשלה. אגב, ראינו תמונות משם, ולא במקרה. לא במקרה ראינו את התמונות. התרגיל הזה נועד לייצר אפקט, גם כלפי פנים, גם כלפינו האזרחים, ובעיקר כלפי חוץ, והוא קשור גם לנושא הזה שאנחנו מדברים בעורף. אני לא יודע אם אני לא משחק בביטחוניזם כזה. כן. מפקד התרגיל יהיה פה בשבוע הבא, אני לא יודע אם הוא מסכים שאני אומר גרשון, כן, אז כולם יודעים, זה כתוב, בטח. אוקיי, אז גרשון יהיה פה בשבוע הבא. על אף שהוא אמר לי מראש, אלעזר, יכולת הדיבור שלי על מה היה בתרגיל מצומצמת, אבל על הנושא הזה, בטוח שנוכל לדבר, גם סיכמתי אותו שדבר על זה, יפה. תאמר לי, אם כך, אתה בעצם אומר שהמצב הוא לא כל כך גרוע. לא, אני לא אומר... אתה עוד אומר לי, אל תייצר תבלה. לא, אני לא אומר את זה, אני אומר את זה קודם כל שהציבור מודע, מודע שהולכת להיות בעיה בעורף, אבל הטענה העיקרית שלי בנושא של המלחמה הרב-זירתית, היא בעצם ככה. היא אומרת, תראה, המצב במלחמה, יש שתי, בעצם, זה מחולק לשניים. או שאתה בהגנה, או שאתה בהתקפה. בוא קודם ננתח את המצב שאתה בהגנה. אם אתה בהגנה, אתה חוטף. אתה חוטף, ואין סיכוי בעולם, במצב כלי הנשק שיש מסביבנו, הסיכוי מאוד מאוד קטן שאנחנו נצא בזה, שנוכל לצאת בזה ללא נפגעים, ברכוש ובנפש. לא יכול להיות מצב כזה, אין הגנה של 100%. אני אסביר במילים בודדות, יש לנו את כל מערכת ההגנה הזאת, הרב שכבתית וכן הלאה, ברגע שנורים, ונורים ונורים וחולפים כמה ימים, מתחילים, נצטרך לעשות העדפת מטרות, העדפת הגנה. האם אנחנו מגינים בראש וראשונה על הכנסת, שדות התעופה, ושדות למשל, התעופה כנסת, כן. ודברים אחרים, או שאנחנו מגינים על פרוור, על חדרה. כמובן שיהיה... ובתי חולים, כלולים וזה, אם יש... העדפות. יש העדפות. יהיו מיד העדפות, והמערכת תבחר לעצמה את העדפות, ומכך נובע שככל שיתגבר הזמן, ככל שיתקדם, המערכות הנשק יצטרכו להיות יותר, נצטרך יותר לקבל החלטות קשות לגבי על מה מגנים ועל מה לא. זה במצב של הגנה, ולכן האמרות האלו לגבי העורף אומרים, ואני אומר, בשלבים הראשונים, כפי נראה, אפשר יהיה לתת מענה יותר טוב בעורף. ככל המצב הזה, שאנחנו נהיה בהגנה והם יהיו בהתקפה, הוא מצב שאנחנו נחטוף יותר ויותר, ואז המצב יהיה פחות. אתה מוליך למשהו שרציתי לשאיר אותו לסיום, אבל אנחנו נעשה אותו עכשיו, אחר כך נחזור למלחמת לבנון השנייה שהתחלת לדבר עליה. בבקשה. אתה בעצם בא ואומר, האם לכך אתה מרמז, ששומה עלינו ליזום ולתקוף ראשונים, את כל הצדיקים שיושבים בצרים עלינו, הפרוקסים של איראן. ובמילים אחרות, ואני שאלתי לא מעט מהקולגות שלך ביושבם כאן, בתוכנית הביטחונית שלנו, למה לא ליזום? אם אתה יודע מראש ש-200,000, אני לא יודע כמה טילים, יש ויכוחים כמה טילים, אבל זה לא משנה, צרים עליך, במוקדם ובמוחר, הנשק על השולחן גם יירה, למה לא ליזום? וכשאתה יוזם, אתה תמיד במצב יותר טוב. והאם, אני אוסיף לך עוד נדבך, ערך נא בתשובתך, האם בעצם מדינת ישראל נרתעת מליזום?
תראה, לגבי הנושא של היוזמה... מה, הכנת את התשובה לכך? לא, ברור, הכנתי מראש. ידעת? נו, אהלן, בסדר. לא, לא ידעתי, אלא המחשבה שלי, תמיד מחשבה של ללכת קדימה, ליזום ולייצר מגע. תראה, החיכוך והתמרון. התמרון, אמרת תמרון, אמרת הצלחה. בסדר? עכשיו, התמרון יש לו כל מיני... המושג הזה הוא גם לא רק תמרון של גייסות בתוך השטח, אתה מתמרן גם בסייבר, אתה מתמרן עם אש מנגד וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אני רציתי דווקא לקחת אתמול, ראו בטלוויזיה את שר הביטחון, עומד עם בגדים שחורים. לא מגולח, לא, מזקן כזה? לא מגולח כזה, מזקן, ככה? כי הוא עדיין בעבל. אבל פניו קשים. קשים ביותר. עכשיו, ולמה פניו היו קשים? זה מתוכנן? מה? זה מתוכנן? לא, לא, הוא לא, כזה... אני לא משים שהיא להפך טוב הדבר. לא, אני מכיר אותו, אני הייתי פקוד שלו. מתוכם המבא רציני, תמיד יש לו מבא קצר. כן, לא, לא, אבל הוא, תראה, אני הייתי קצין אצלו, באוגדה, בראש מטה באוגדה, אני מכיר אותו מאוד טוב בפן הצבאי. הוא יוזם, הוא מתמרן, אויבינו צריכים להישמע טוב טוב למה שהוא אומר. עכשיו, לא במקרה הוא אמר את כל מה שהוא אמר, גם לא במקרה יצרו את כל המצג הזה של התרגיל. התרגיל הזה נועד למסור מסר לנו האזרחים, לנו, אנחנו, ואנחנו, זה המהות של הערוץ הזה, שאנחנו באים לתווך בין מה שקורה לבין המאזינים הרבים, שעכשיו שמעתי שיש מאות אלפים צופים באמת. לתוכנית שלך, וכל הכבוד על היוזמה הזאת, זה באמת יפה. הלכה? אין, בכיף. ולכן אני אומר, אנחנו, התיווך אומר ככה, וזה המסר. המסר אומר, תקשיבו, אנחנו מוכנים, עשינו את כל ההכנות, עשינו את התרגיל הנכון, ובסוף התרגיל עומד שר הביטחון של מדינת ישראל, ואומר, תיזהרו לכם. תיזהרו לכם, כי יש לנו את היכולת, מבחינת האש, ויש לנו את היכולת הזאת מבחינת האש, למחוק, וזאת הכוונה גם. אנחנו נפעל ללא היסוס. ועכשיו השאלה העיקרית, וזה מה ששאלת, האם נצא ראשונים או לא נצא ראשונים? ולראשוניות יש משמעות אדירה, כי אם אנחנו לא נהיה ראשונים, יכול להיות שיוציאו אותנו משיווי משקל. אני רוצה לתת לך דוגמה, קטנה, למשהו שקרה לפני שבוע. דווקא אני מסתכל מה האויב עושה לנו, ובוא נלמד מזה. אבל בקטן, בקטן. נכנס מחבל אחד. נכנס מחבל אחד דרך פשפש בשער, והרג לנו מחבל, והרג לנו שלושה חיילים, השם יקום דמם. אבל תראה מה הוא עשה למדינה, הוא יזם. הוא הלך, הוא פתח את השער, הוא נכנס. ונשאר הוא... בשטח ולא ברח. ונשאר בשטח ולא ברח. מדהים. תראה מה זה. אבל מדינה שלמה יצאה משיווי משקל. מדינה, ומה, למה? בגלל יוזמה. אז אני אומר, תקשיב, חייל אחד, חייל אחד, הוא יזם, הוא שיגע את כל המדינה שלנו. בוא נלמד מזה לקח. מה אני צריך ללמוד מזה? מזה שאם אתה יוזם, ואם אתה הולך, ואם אתה יוצא ראשון, אתה מוציא משיווי משקל את האויב שלך. והוצאת משיווי משקל את האויב שלך, כפי הנראה, יהיה לך ניצחון. והניצחון הזה הוא ניצחון מתוק ולא מר. ולכן אני אומר, ואני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה, אני מאמין בשר הביטחון הזה, ואני מאמין שעוד יהיו צפויות לנו הפתעות. זה מה שאני רוצה להאמין. אני רוצה להגדיר, קודם כל אני מצטרף לאמונותיך, בוא נאמר לתקוותיך, בסדר? כמעט הייתי אומר, אולי סוף סוף יש לנו צוות בכיר, ככה בזהירות רבה אני חש, גם בהשפעת כמה מהחברים הללו, שיש לנו כנראה צמרת ביטחונית טובה. אני רוצה לתת נכון? עוד דוגמה. אמרו לי, בוא נעשה את זה בזום, את הפגישה הזאת. אמרתי, לא, לא, אני רוצה לבוא, להיות... זה כאילו, זה חלק מהזה של לחתור למגע. תחתור למגע, תתחכך, יצא לך רק טוב מזה. ואם, אפילו אם לא תצליח כל כך, תלמד מהחיכוך. אתה מבין? אנחנו כמו מכל דבר. אם תירתע, וזה יהיה אש מנגד, ומהשמיים, זה לא יעזור. אבל בוא נחזור. כן, אתה דיברת על ניצחון. ניצחון, אני ניצחון. אני רוצה שתגדיר לי מה זה ניצחון. כי תראה, רגע, אתה יודע מה אני אחיו את זה טיפה. אחרי מלחמת לבנון השנייה, שאנחנו שנינו מכירים אותה מהמקומות הקשים, כמאמרך, הרבו, הייתי אומר, היה כל בכי נהי ומספד, בעקבות האירועים שהיו בחלק האחרון של המלחמה.
מדי הרבה הרוגים, וככה, ולא היה צריך, וכן היה צריך. ואני לא רוצה להיכנס לשיפוט ההיסטורי צבאי, אז זה גם אינני מומחה בו. אבל ברטרוספקטיבה, אני חושב שהמלחמה הזו הייתה מצוינת מבחינתנו. אז בוא תגיד לי מהו ניצחון. אני אגיד לך, אני קודם כל, בשנים האלו שאנחנו נמצאים, זה חמקמק, טיפה חמקמק. למה? אני אגיד לך למה. כי אם נניח מלחמה שמבחינה טקטית הייתה פחות טובה, היו בעיות במלחמת לבנון השנייה. ברור. אנחנו יודעים, טקטית היא הייתה פחות טובה. נכון, והתוצאות? אבל מבחינת התוצאה, היא כפי נראה, השיגה תוצאה מאוד מאוד טובה. אז אני אומר, אז מה, מה צריך לבוא מצביא צבאי, לא, שעוסק ב... יש מלחמה ברמה... בלי פשלו, תגיד, יש לא, מלחמה בלי לא כאוס, יש מלחמה לא, בלי לא, דברים לא, לא, לא טובים. לא ברמה הזאת, תשמע, כל תהליך ההתקדמות, שנכנסו מהגדר ויצאו מהגדר, אנחנו לא נחזור לסיפור הזה. אני אומר, טקטית, הייתה מלחמה פחות טובה. אסטרטגית, כפי נראה, השיגה את זה. עכשיו אני לא יודע, תשמע, את האסטרטגיה, נכון, קנינו שקט, נכון? לכמה? ל-14 שנה. אבל מה קרה? ההתעצמות, ההתעצמות שקרתה... והייתה דרך למנוע, גדעון ברון, הייתה דרך למנוע את ההתעצמות שלהם, זה התחכום האיראני המפחיד. הייתה דרך למנוע את זה? תשמע, לא. הייתה דרך למנוע את זה? אתה יודע למה אני אומר לא? עובדה שלא מנעו. ועכשיו, שנשב ונדבר את עצמנו לדעת באולפנים, כן, היה צריך לעשות ככה, מה, זה קרה? זה קרה, עם המצב הזה צריך להתמודד, אבל השאלה איך מתמודדים מכאן והלאה. ומכאן והלאה, רק תמרון, רק להוציא את האויב משיווי משקל, רק לתקוף, רק להיות אגרסיביים, ככה אנחנו נוכל להציל את עם ישראל. לא, זה לא קשור, זה לא קשור לשום דבר אחר. זה קשור לעובדה שהבא להורגך, השכם להורגו. זה כתוב מלפני הרבה הרבה. אם אנחנו נחכה שהם יתחילו, מצבנו יהיה הרבה יותר גרוע, ואז נצטרך את העורף, ואז נצטרך את מפכ"ל המשטרה, שיגיד, אמרתי לכם שאני לא מוכן, ורחל, ופיקוד העורף, וכל שאר הדברים האחרים, ואוי ואבוי, נתחיל להסתבך עם הרגליים שלנו, בכל מיני דברים שאני לא רוצה לדבר עליהם כאן, באמת שלא כדאי לדבר עליהם. אני רוצה לסתות רגע טיפה הצידה, או יותר קדימה. נכון לחזור לאחור קדימה. טיפה, אנחנו, לא, זה לא ראוי צריך אנחנו להתקדם. בנויים קדימה, אחורה, למעלה, למטה, מה שאתה רוצה, טוב, רב ממדי. כמו לולב, גם באלכסון. שמע, לולב זה פחות טוב. אני רוצה... תשמע, אני הולך להגיד דברים שהם מבחינתי שטויות, אבל אתה יודע מה הם עוברים לי בראש. קדימה, לך. אילו הייתי מפכ"ל, אני עכשיו אומר דבר שכנראה לא נכון, כי המין האנושי הוא כזה, אבל אני חושב שלא הייתי מפכ"ל, והייתי אומר דבר כל כך חשוב. אני המשטרה, אני המפכ"ל זה המשטרה. אני לא אוכל לתפקד ולתת את השירות שאני צריך לתת לאוכלוסייה בזמן המלחמה הבאה, אני הייתי קם והוא מתפטר, בתור אקט, בתור זעקה, בתור צעקה. תראה, זה לא נהוג במקומותינו. קיצור, אתה מסכים איתי שהיה ראוי שכך יהיה בתור אקט גדול. אם אתה לא מסוגל, לא יכול, לא מסוגל, פנה את המקום, תן למישהו אחר שיהיה מסוגל. עכשיו, גם אני רוצה להגיד לך, אלעזר, בוקר טוב אליהו, התעוררת? התעוררת עכשיו? למה לא, כאילו, אז למה לא אמרת לפני, עכשיו שיש כוננות? עכשיו להפך. תבוא, תחזק אותנו, תגיד, חבר'ה, אני מוכן לכל פעול, אפילו שזה לא נכון, אבל שאנחנו, יהיה לנו אמונה בהנהגה שלנו, זה מנהיגות. מהי מנהיגות? מנהיגות היא שאתה בא ואומר, תקשיבו, אני יודע מה לעשות, תסמכו עליי, אתם בידיים טובות. אנחנו, אני לא חייב. שתי שאלות אחרונות. אחת, אז למה אנחנו לא נוקטים ביוזמה, ותפול בסוף עוד שאלה, בסדר, עוד תשובה? אתה דיברת על המסרים של הצבא, ואני מוכרח להגיד שכשאתה שם לי את זה מול העיניים, אני מרגיש טוב עם זה. אתה יודע למה? אני מרגיש טוב, אני מרגיש רמה הסכנות, כן. אבל אני מרגיש טוב, אני אומר, סוף סוף אני מרגיש מנהיגות צבאית שפועלת כמו שמצופה שתפעל, שתזהיר את האוכלוסייה, שתזהיר את האויב, ותהיה רצינית, לא עם הצרות ולא עם בומבסטיות, ועכשיו דבר אתה. ולכן אני אומר, הפירוש של מה שאתה אומר, ומה שאנחנו... מדברים עליו עכשיו, הוא שבאמת בשבועיים האחרונים, תראה, עסקו פה כל הזמן בטבלה ובקפלן ומפלן, והוא אמר ככה,
אלו הדברים החשובים. התרגיל הזה, שהוא היה תרגיל כללי, פעם ראשונה, הכריחו את ראש הממשלה ואת שר הביטחון לשבת ולקבל החלטות קשות בזמן אמיתי. זה קשה לעשות את זה. זה לא הייתה סימולציה? הם היו? לא, הם לא, לא, הם היו בתרגיל עצמו. צילמו אותם וכנסו את הקבינט המדיני-פתחוני, פתאום שרים, שלא יודע מאיפה, פתאום הם יושבים, ראו את המסכים האלה, כאילו מדע בדיוני, בסדר? הם יושבים, אבל... עוד אנשים שלא היו בעצמם, נדמה לחלקם. הם לא יודעים על מה מדובר, אבל לא, זה לא משנה. זה לא חשוב. החוויה, וגם המסר שעבר, אומר, תקשיבו, אנחנו, יש סכנה, זה מה שעבר לך ולי, יש סכנה, אנחנו, אני, שר הביטחון, מודע לסכנה הזאת, לקחתי את החבר שלנו גרשון, הוא עשה לי תרגיל שהייתי צריך לעמוד בדילמות, והייתי צריך לפתור את הדילמות, ופתרתי חלק מהדילמות, ואת אלו שלא פתרתי, אנחנו נשב וננתח. בואו חבר'ה, זה עסק רציני מאוד, ואנשים רציניים התייחסו לדבר הזה, והם עשו, וסוף התרגיל, היה התחלה, אמצע והסוף, שר הביטחון עומד בבגדים שחורים, בפרצוף נזעם, ואומר לאויבים שלנו, תיזהרו, למה אם אני אבוא אליכם, זה יהיה הסוף שלכם. ואומר לעם ישראל, חבר'ה, יש הנהגה, יש מי שנוהג ומנהיג את הדבר הזה כמו שצריך. גדעון ברון, שמע, אחד תודה שבאת לאולפן פיזית, ולא נענית לפיתוי, בוא נעת עשה זום. אבקש שגם לאבא אל תענה לפיתוי, בסדר? בשמחה. שתיים, אני רוצה בקרוב לעשות איתך עוד שיחה ותגדיר את הגבולות, מה מותר ומה אסור, תוכל להכין את זה. אני רוצה לבחון את הסימולציות האלו. כן. ואני מניח שאפשר... אבל למה? גרשון יבוא הנה, תשאל אותו, מה? הוא עשה את התרגיל. אני כבר יודע מה, אני שאל כבר סיכמתי עם גרשון מה הגבולות שלו. יש לו גבולות וזה לא פשוט. גרשון מתפקיד מאוד רגיש, אז זה הגבולות שלו מאוד. ברור, אני צוחק. ונראה לי שאתה קצת יותר חופשי מבחינת מה מותר ומה אסור, לגבי הסימולציות, הקייסים וזה, נעשה פה ישיבה, מושב, סימולציות. קדימה. האלוף משנה, גדעון ברון, תודה רבה שבאת, אני שמח מאוד, והזמן עבר ככה, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות.